אריק, אני אעבור אותך ואז תצלם אותי. כן. אתה רוצה לעבור? כן. תעבור משמאל. Hello. בוא'נה, עכשיו דיוושתי בתקלה. הפעלתי לחץ על הפדל, אה? זה מגניב, אה? היה מגניביישן. תעשי עוד פעם את הסטופי הזה, כי לא קלטתי. הופה, הופה, הופה. איזה אושר. עכשיו מגיעים לגזע גדול, קחו משמאל, משמאל. יש שם רכיב משמאל. הוא בניופ, אל תהרוס. ירדנו ל-990. יפה. מה הגובה הסופי שלנו? אנחנו ממש פה, שומעים את הכביש. תמיד הוא חייב להיות ראשון הבחור הזה, תמיד. 2:50. אלכס. אנחנו לא יודעים מה זה אומר. עליך אני מדבר. תמיד חייב להיות ראשון. אלכס, תמחק את החיוך, אלכס. איזה כיף של רכיבה. יורם רואה את החיוך, אומר בוא נוסיף להם. חבר'ה, שלא נתבלבל, למקס כתוב מקס על הקסדה. לא. מה לא? לבן שלי כתובה קסדה. בסדר, עכשיו... יש לנו אותה קסדה, לא מקס? די אור. די אור. למה לתוך השיח? לא, אתה רואה, אתה... מעגן לאופניים. הוא הפתיע אותו במקום הזה. יפה, מגניב. במחלקה.